תשמעו טוב רבותיי, מי זה הארי הקדוש? רבנו הארי, יש לנו יותר מרבנו הארי, מה הוא אומר? מה מעכב את המשיח? איך אנשים לא מבינים את זה בדעת? אני לא קולט. הארי הקדוש אומר מה מעכב את המשיח, ואנשים לא שמים לב, מתעסקים בכל מיני דברים. אומר רבנו הארי, הוא לשווה פשע ביעקב, כאשר ישובו מהפשע של פגם בניו, הבנים שלו שהוא השחית בעורר על הבטלה ומסר אותם ביד החיצונים. כל זה הם מעכבים את המשיח, הם תלויים באוויר. השם הוא רוצה את התשובה של זה, השם מחכה לתשובה שלנו. הארי הקדוש רבותיי פעם אחת ישב עם התלמידים שלו, לומדים תורה, תוך כדי שהם יושבים לומדים תורה, פתאום התלמידים מרימים את העיניים, הם רואים ענן שחור גדול, ענן שחור. לפתע, אחרי שהענן מתקרב אליהם, פתאום הענן מתחיל לדבר. עכשיו, הרי הקדוש מסתכל, אמר לו, הענן, אני שם מחמם על הפלמת, ראש של כל הסתנים. באתי לפה וקיבלתי פתקה בידי, מה לעשות? להרחיב את כל הארץ, להרחיב, להשמיד, להרוס, לקלקל. אמרו, תשמע, אני חביבי. אמרו, תעזור, אנחנו פה לומדים תורה, מה אתה מפריע לנו ללמוד תורה? תעזור אותם, תעלה למעלה. מה פתאום? קיבלתי אישור, יש לי בגץ. קיבלתי אישור להכיב את הכל. אמרו, תשמע, תעלה לקדוש ברוך הוא, ותגיד לו שאני פה והחברים פה לומדים תורה, ואין שום דבר. אמרו, לא רוצה. אם אתה לא תעלה, תכף אני אעשה לך שיפוץ, תמיד אשלח אותך לעזאזל. תעלה למה אני עושה אותך בחרב, ברח. הוא פחד בהרי הקדוש. הקדוש, השטן מפחד ממנו, רבותיי. רבותיי, לשנה הבאה בא אותו ענן. הרי הקדוש אומר לו, תעלה למעלה. הוא אומר לו, עכשיו אני לא יכול לעלות למעלה. למה אתה לא יכול לעלות למעלה? מה ההבדל בין שנה שעברה? שנה שעברה אמר לו אותו סמך מהם להרי הקדוש, יכלתם לבטא את הגזרה, ביטלו את הגזרה מעם ישראל בזכות התורה שלך ושל התלמידים שלך. השנה אי אפשר לבטל. אמר לו, למה? יש לי פה חותמת שחתומה בדם, מושפנקה. זה אי אפשר לבטל. הקדוש ברוך הוא אמר אי אפשר לבטל את הגזרה. הוא רואה את זה, הרי הקדוש חותמת של דם, אי אפשר לבטל. אמר לו, למה? הוא אומר לו, הסמך מים ראש הסתנים, תשמעו רבותיי היטב. הוא אומר לו, אותו סמך מים, יש פה בעיר הזאת שלכם, אדם אחד מחשובי העיר, גדולי העיר, שהוא נאף עם אשת איש. והרבנים יודעים את זה, והם לא מרחו בו ולא הפרישו אותו מהאיסור. בגלל שלא הפרישו אותו מהאיסור ומחליפים לו, בשמיים גזרו שיהיה כליה. אמר הרי הקדוש, תפילה לא תוכל לעזור. תפילה לא יכולה לעזור. עד שמה למד תורה והיה מהיר פניו כשמש בצהריים, ועשה דברים מבהילים וביטל את הגזרה. אבל רבותיי, כשאנשים פוגמים ביסוד ומשחיתים זרע לבטלה ונועטים ביסורים קשים בתורה כמו אשת איש. אשת איש, רבותיי, זה דבר קשה מאוד. המדרש אומר, אמר רבי חונאי, אחת ל-70 שנה, הקדוש ברוך הוא מביא דבר בעולם ולוקח את הכשרים ואת הרשעים. אדם קשה שרואה שמחללים כבוד שמיים, פוגמים בכבוד השם יתברך, פוגעים בכבוד המלך, אז גם הוא פגום. אם האדם, רבותיי, לא מוחה על פגם היסוד, לא מוחה על הדברים האלו, בדרך שהוא יכול למחות, אז לא מפריע לו. לא מפריע, אמר הסמך מם להרי הקדוש, זה גזרה, כליה, תפילה לא עוזרת. למה כל ישראל ערבים? זה לזה, לא ערבים, כן, ערבים. כל ישראל, רבותיי, ערבים זה לזה. כולנו דואגים אחד לשני, דואגים אחד לשני. ואישה נשואה שהולכת עם השם מרחם, בן אדם, תראו מה הם עושים. מחלות, דבר, תאונות דרכים, עושים את כל מחלות הסרטן. מי שמרחם על דברים כאלו, מי שמשתף פעולה עם אנשים כאלו, זה בן אדם טיפש ושוטה שאין כדוגמתו. כשיהודי חותר רבותיי, הוא לא חותר רק לעצמו. הוא לא עושה נזק לעצמו, הוא לא מטביע את עצמו. רבותיי, כשיהודי חותר ואישה נשואה חותרת, הם לא עושים נזק רק לעצמם, הם מטביעים את כל עם ישראל באותה סירה. ומי שנותן להם יד, השם ירחם ישמור ויציל, בסוף גם הוא ייפול איתם, גם הוא יתבע איתם, וגם הוא השם ירחם, יקבל את הנזק שמה בגללה מגיע. למה? כי הוא משתף פעולה איתם. מי שחטא ויש את איש, אישה שהחטיאה את הרבים, מה התקנה שלה? תתייאש, זה לא יעזור ייאוש. התקנה של אישה שבגדה בבעלה לפחות על כל פנים, להפיץ הסרטון הזה, להזיר נשות ישראל, להזיר את בני ישראל, שלא יחטאו עם נשים נשואות. אם אישה אחת
תימנע מלכתו כאשר היא נשואה עם גבר, וגבר אחד לא יחטא עם אישה, בזכות הסרטון הזה שהפץ, בזכות הסרטון הזה שהפצת אם חטאת עם אישה נשואה, תדע לך זה תשובת המשקל שאומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, אין לך דבר שיכול לתקן למה שאדם חטא בזרע לבטלה או במשכבי ביה אסורים כמו תשובת המשקל. מה זה תשובת המשקל רבותיי? במה שאדם חטא, שם הוא יתקן, יתקן את שורשה במקום עליון. וכל אחד שיפיץ את זה רבותיי ידע הבטחה גמורה שאומר רבי אמרת הבעל טהרת הקודש בשם הזוהר הקדוש, שזה עיקר תיקון למה שאדם חטא בעבירות האלו.